קשה להאמין כמה זמן לוקח לנו לצאת מרוטרדם אל הים הפתוח. וואו, אנחנו בטח עוברים, מי יודע איזה ארצות או איזה ערים, כן, לא הסתכלתי בדיוק איפה שאנחנו, אבל יצאנו כבר לפני איזה חצי שעה, ואנחנו עדיין פה עם נוף מקסים. כן, פה זה המרפסת שלנו, כן, אפשר שזה מרפסת, נחמד, וזה החדר שלנו.